הגיע הזמן לענות לשאלה איך לתרגם 36 קמ"ש למטרים בשנייה. אז אני רושם 36 קילומטר לשעה שווה קו חילוק 36 שייך למנה קילומטר. באחד קילומטר יש 1,000 מטר. כתבתי במקום קילומטר 1,000 מטר. שעה. בשעה אחת יש 60 דקות. בדקה אחת יש 60 שניות. זאת אומרת בשעה אחת 60. פה אנחנו רואים דקה. 60 כפול 1 זה 60 דקה. הנה 60 כפול דקה 1 יוצא 60 דקות, אין ספק, אבל במקום דקה 1 אני יכול לרשום 60 שניות. מה יוצא? יוצא 3,600 שניות. זאת אומרת במקום שעה אני יכול לרשום 3,600 שניות. אותו דבר. זהו. שני אפסים מצמצמים. 36 מצמצמים. מה נשאר? שימו לב. 10 מטר בשנייה. מסקנה 36 קמ"ש ו10 מטר בשנייה אותו דבר. אוקיי, עכשיו שימו לב מה אני אעשה. 36 קמ"ש ו10 מטר בשנייה אותו דבר. עכשיו אני שואל שאלה, איך מ-10 לקבל 1? נכון, אפשר לחלק ב-10. אז מה צריך לעשות? 10 חלקי 10 1 מטר בשנייה. אבל גם כן 36 אני צריך לחלק ב-10. חילקתי 3.6 קמ"ש. מסקנה היא 1 מטר בשנייה ו3.6 קמ"ש אותו דבר. עכשיו אני שואל שאלה, מה צריך לעשות כדי לתרגם? אומר 36 קמ"ש למטרים בשנייה. חבר'ה, אם אתם זוכרים, 36 קמ"ש ו10 מטר בשנייה זה מילת מפתח. 36 קמ"ש, איך אפשר לקבל 10? לחלק ב-3.6. הופ, 36 חלקי 3.6 יוצא 10 מטר בשנייה. זאת אומרת, כדי לתרגם קמ"ש למטרים בשנייה יש לקחת מספר בקמ"שים ולחלק ל-3.6. קמ"ש, אם אני רוצה לתרגם למטר בשנייה, מחלקים ל-3.6. זהו, נגמר סיפור. נו, אם זה הכל ברור, בבקשה, מתחילים לעשות תרגילים. 36 קמ"ש. כמה? זה צריך לדעת, זה 10 מטר בשנייה. בסדר? 3.6 קמ"ש. כמה? 1 מטר בשנייה. שבע נקודה 2 קמ"ש. 2 מטר בשנייה. למה? 3.6 כפול 2
7.2. אז 72 קמ"ש. אז 20 מטר בשנייה. מה אני עשיתי? כפלתי 7.2 ב-10 ו-2 ב-10. קיבלתי 2 כפול 10. 20. 7.2 כפול 10. 72. אבל בואו נגיד מספר 43.2 קמ"ש. מה צריך לעשות? פשוט לקחת מחשבון 43.2 לחלק ב-3.6. כמה זה יוצא? 12 מטר בשנייה. זאת אומרת, 24 מטר בשנייה יוצא 86.4, וכן הלאה וכן הלאה. עוד תרגיל. 54 קמ"ש. בינתיים שאלה, אבל מה אני יודע? שימו לב. 36 קמ"ש זה 10 מטר בשנייה. 18 קמ"ש כמה? 36 חלקי 2 זה 18. אז 10 חלקי 2 5 מטר בשנייה. עכשיו 36 פלוס 18 54. זאת אומרת 10 פלוס 5 15. 54 קמ"ש 15 מטר בשנייה. אבל אם אתם לוקחים מחשבון ומחלקים 54 ל-3.6, מה אתם מקבלים? 15 מטר בשנייה. אחד מטר בשנייה זה 3.6 קמ"ש. עכשיו שאלה שלי, אבל מה צריך לעשות כדי שלתרגם מטר בשנייה לקמ"ש? פשוט מאוד. איך מ-1 לקבל 3.6? מכפילים את המספר ל-3.6. איך מ-10 מטר בשנייה להגיע ל-36 קמ"ש? מכפילים את המספר ל-3.6. מקבלים 36. 15 מטר בשנייה כפלים ל-3.6. מקבלים 54 קמ"ש. זאת אומרת, אם אני רוצה לתרגם מטר בשנייה לקילומטר לשעה, כפלים את המספר שנתון במטרים בשנייה ל-3.6. פשוט פעולה הפוכה. חבר'ה, זה אתם צריכים לדעת. בלילה, בבוקר, בצהריים, בערב, כל דקה, כל שנייה, תמיד. זה דברים הבסיסיים. פשוט דברים בסיסיים, צריך לדעת את זה, אין מה לעשות. אבל איזה כיף לעשות את התרגילים. 72 קמ"ש, 20 מטר בשנייה, 72 כפול 2, 144 קמ"ש. אז 20 כפול 2 זה 40, אז 144 קמ"ש זה 40 מטר בשנייה. 40 כפול 2, 80 מטר בשנייה. כמה? נכון, 288 קמ"ש. חבר'ה, זה עניין של תרגול, לא הרבה. צריך לדעת בסיס, ואם אנחנו יודעים את זה, תמיד אפשר להגיע לכל המטרות שקשורות לתרגום, קילומטרים לשעה למטרים בשנייה, או להפך מטרים בשנייה לקילומטרים לשעה. זהו, תודה רבה.